שלום אילן. שלום יגאל. אני רוצה לדבר איתך היום על פוליסות למטיילים, אבל לא סתם, אלא כאלה שמיועדות לכאלה שעושים הרבה טרקים. מה אנחנו יכולים להציע למוצ'ילרים? בכל חברת ביטוח יש פוליסה שמותאמת במיוחד בשבילם. איזה סכנות יש אורבות למוצ'ילרים בשטח מהבחינה הזאת? בטיולים מהסוג הזה, סכנה היא לא מילה גסה. רעידות אדמה, היעלמות, קלקולי קיבה ופציעות שונות הם רק חלק מהסכנות שמצפות למוצ'ילר בדרכו בחול. זאת אומרת, מה הפוליסה מכסה? האם היא מכסה חילוץ? האם היא מכסה אם הוא שבר או נקע רגל? אז לפי הסדר, הדברים החשובים. הטסה רפואית, כיסוי לאיתור וחילוץ, ספורט אתגרי וספורט חורף כחלק מהפוליסה, וכמובן כיסוי רחב להוצאות רפואיות בעת אשפוז ולא בעת אשפוז. שזה אומר בעת אשפוז במקום עצמו, למשל שברת רגל בנפאל, בדיוק. אתה מכוסה, אוקיי? בדיוק. אתה צריך הטסה מנפאל כאשר אתה בקיבוע, יש לך גם את זה. בדיוק. אלה הדברים החשובים. זאת אומרת, אתה אומר לאנשים, חבר'ה, תחשבו על מה אתם הולכים לעשות, מה קורה אם אתה יודע פתאום שאתה הולך לעשות טרק, אתה יכול לעשות הרחבה למשל אם אתה בנפאל ולהגיד, חבר'ה, תרחיבו לי את הפוליסה? זה היתרון בפוליסה למוצ'ילרים. היא כוללת כבר את הכל בפנים. כיסוי לאיתור וחילוץ, כיסוי לספורט אתגרי, כיסוי לסקי, כיסוי לכל הפעילויות המסוכנות האלה שמוצ'ילר יכול לחוות בדרך, ללא צורך בלהפעיל אותם מחדש. אילן, מה קורה אם טייל הולך לאיבוד בטרק? ואני מכיר מקרים כאלה. חברת הביטוח מעמידה צוות מיוחד בכוננות, שמטרתה לחפש את המבוטחים שהלכו לאיבוד בסיוע כוחות מקומיים. מה קורה באמת עם הורים מודאגים? מה אופן הטיפול? בדרך כלל הורים מודאגים שבנם או ביתם נעלמה בחול, יוצאים לשטח, אבל ללא שום קשר הם מעודכנים דרך המוקד המיוחד 24/7. אילן, במדינות האלה שאנחנו מדברים עליהן, אחת הסכנות הרווחות, ואתה יודע, לא נוטים לדבר עליהן, זה כל העניין של פגיעות מסמים. חבר'ה שנופלים, אתה יודע, לפעמים מרצונם החופשי, וחוטפים אותה בגדול. מה הפוליסות האלה מציעות? אז ככה, לצערי, נושא שכיח שאף אחד לא אוהב לשוחח עליו. יש בחלק קטן מהפוליסות בשוק כיסוי לחילוץ כתוצאה מפגיעה של סמי הזיה. אנו עדים לגידול משמעותי בחילוצים אלו אתה מדבר על התקפים פסיכוטיים, בדיוק. על מישהו שמוצאים אותו ערום, אתה יודע, בדלי, הדולפינים למיניהם. בעיקרון יש גידול מאוד מאוד משמעותי, בעיקר בקרב הצעירים וצעירות שיוצאים לטיול הגדול לאחר השירות הצבאי. תגיד לי, ועכשיו בשאלה קשה, זה מכסה גם את הטיפול אחר כך שיכול להיות לאורך זמן לא מבוטל, פה בארץ. לא, הכיסוי בתוך פוליסת הנסיעות לא מכסה את הטיפול שלאחר מכן, אלא רק את החילוץ עצמו להמשך טיפול בישראל. שזה כמובן לא מעט בכלל, בכל זאת לטפל בתופעה כזאת, שכמו שאמרת היא הולכת ורווחת, ואף הורה לא רוצה כמובן למצוא את הבן שלו, את הבת שלו שם. לגמרי. תודה רבה אילן. תודה לך יגאל.